היום אנחנו נדבר על ספרייטס וספרייטשיטס. אם אתם זוכרים, אז יש לנו למשל את הפלייר, ולפלייר יש ספרייט רנדרר, ובתוך הספרייט רנדרר יש לי פה את הספרייט שהוא מציג. אני מחקתי מפה את הסקריפט וניקיתי קצת, מחקתי גם את הקיוב ואת שאר הפליירים, וגם יצרתי פה תיקייה של פריפאבס לפלייר, במידה ואני אצטרך להשתמש בו בעתיד. מה שכן, בתוך הפריפאב היה קישור לקובץ סקריפט שמחקתי, אז כרגע מופיע לי פה nothing selected, בעצם הסקריפט לא מופיע יותר, אז הוא לא מופיע גם בפריפאב. אז אם אני אלך פה לפריפאב, אני אעשה remove component, נלך לפלייר ואני אעשה revert, ו לא משנה, לא מעניין כל כך, הוא מחק לי מפה את הסקריפט. אז התחלנו לדבר על ספרייט. ספרייט זה בעצם גרפיקה דו-ממדית, בעיקר מה שנשתמש בו במשחקי דו-ממד. ביוניטי אפשר לשלב מודלים תלת-ממדיים בתוך משחק דו-ממד, זה לא רלוונטי לנו כרגע, אבל רק שתדעו שקיימת האופציה. אז יש לנו בעצם את הספרייט, וכל גרפיקה שאנחנו נגרור לתוך הפרויקט תופיע לנו כספרייט. עכשיו, מה שחשוב לדעת, קודם כל יש לי פה דוגמה לספרייט שיט. יש לי פה בעצם ספרייט שיט שהוא מחולק לפריימים, מה שנקרא. אני אצור פה תיקייה לספרייטס, ואני אגור את ההירו לתוכה, ובעצם יש לי פה את ההירו, ואם אני הולך לאינספקטור, אז אנחנו נראה פה, זה יכול להיות שהוא הופיע כאן, אתם יכולים להגדיל אותו מפה, כרגע זה מופיע לי כגרפיקה אחת, תכף נטפל בזה, וברגע שגררנו את הקובץ לתוך הפרויקט, אז הוא גרר אותו כספרייט 2D and UI, כאשר אם אתם זוכרים בהתחלה כשיצרנו פרויקט דו מימד, זה אומר שבדיפולט כשאני אגרור גרפיקות לתוך הפרויקט, זה בעצם יבחר לנו את האופציה הזאת, יגרור אותם כספרייטים. יש לנו פה את הדיפולט, שזה במידה ואנחנו נעבוד בפרויקט תלת מימד, אז יש לנו את הדיפולט, שזה טקסטורות שאפשר להלביש על מודלים, ויש לנו כל מיני סוגים שונים של טקסטורות, אבל אנחנו נעבוד בעיקר עם ספרייטים. עכשיו, עוד משהו שחשוב, זה הספרייט מוד סינגל. במקרה שלנו, אנחנו נעבוד עם, פה אנחנו נעבוד עם, בעצם אנחנו נצטרך לחלק את הגרפיקה לתמונות נפרדות, אז אנחנו נעביר פה למולטיפל, ואז אנחנו לוחצים על apply, ואנחנו יכולים לפתוח את הספרייט אדיטור כרגע. זה עוד חלון שעוד לא הכרנו. פה אנחנו יכולים בעצם לחלק את הגרפיקות. אנחנו נעשה את זה באמצעות slice. עכשיו אני יכול, גם כן, יש שיטות שונות לעשות את זה. יש לנו אוטומטיק, אם אני אעשה slice, הוא בוחר לבד את ה... הוא מזהה לבד איפה יש גרפיקות והוא בוחר אותם. זה פחות טוב במקרה הזה. אני פשוט אראה למה. אני אכניס פה apply. ובעצם אני אצור את האנימציה, אחרי זה נראה איך אנחנו משנים אותה. אז בחרתי לי פה, עשיתי פה שינוי של עשיתי apply, וכרגע מופיעות לי פה המון המון ספרייטים, כאשר כמו שאנחנו רואים, בעצם מה הבעיה פה, שהספרייט עצמו, מכיוון שהספרייט שיט היה מחולק בצורה שהגודל קבוע, פה אנחנו רואים שהגודל משתנה, וגם כשנריץ את האנימציה, הדמות עצמה תזוז. אז זה מה שלא בסדר בחלוקה הזאת. שוב, ספציפית במקרה הזה, יכול להיות שיהיו מקרים שבהם אנחנו כן נבחר באוטומטיק, אבל פה אני אעשה את זה פשוט לפי cell count. ועכשיו אני מסתכל לראות שיש פה 8 ברוחב, 3 שורות, אז columns 8, rows 3, אני אעשה slice, ו...
הוא חילק לי את הגרפיקות, כאשר הוא זיהה לבד שפה אין לי, ואז הוא לא סימן לי אותם. אני עושה apply, וכרגע אם אנחנו נריץ, לא נריץ, אנחנו נבדוק גרפיקה גרפיקה, אנחנו נראה את בעצם את האנימציה רצה. אז עכשיו נמחק את הפלייר, ומה שאני יכול לעשות כרגע זה, לא, אני אחזור רגע לקובץ הזה ואני אסביר עוד משהו. יש לנו פה pixels per unit. unit זה בעצם היחידות שבהם unity עובד, כאשר בגדול, לא נגיד שזה מוסכמה גורפת, אבל די סטנדרט שיחידה היא מטר. אנחנו יכולים לראות במצלמה שהסייז שלה הוא 5. אם אני אגדיל אותו, לפני זה אני אראה פה שיש פה בעצם סוג של גריד, כאשר כל יחידה בגריד היא חצי על חצי, אז יש לנו פה 5 לגובה ו5 מעל קו האפס ו5 מתחת, זה בעצם 10 ריבועים, שזה 5 יחידות. אם נשנה את זה ל-6, אופ, זה גדל לי בעוד ריבוע לכל כיוון, אבל נחזיר את זה ל-5. אז מה עוד שיש לי פה? יש לי pixels per unit. עכשיו אני מסתכל פה על הגודל של הגרפיקה ואני רואה 640 על 282. מה שאומר שהגובה של הדמות, אם אני אפתח את הקלקולטור, 282 לחלק ל-3, יש לנו 94 פיקסלים, זה הגובה של הדמות. אני רוצה ש-94, אני רואה שגם יש לי פה רווח, אז נניח שאני רוצה במקרה שלנו, אני רוצה שהדמות תהיה פחות או יותר יחידה אחת, אולי קצת יותר, אז אני אסמן פה 64, ושוב אני אלחץ apply, ועכשיו אני יכול פשוט לגרור אחת מהגרפיקות למשחק פה, לסצנה שלי, ויש לי פה את הדמות. עכשיו אני אשנה לה רק את השם לפלייר, ומה שאנחנו נעשה עכשיו, זה נתחיל להוסיף לאנימציות. אז לצורך העניין הזה אני הולך ל-Window, Animation, שימו לב יש אנימטור, לא את זה, Animation. ואני אגרור אותו, אני אוהב לעבוד איתו כאן, אני שם לב שהפלייר שלי, בחרתי אותו ואני לוחץ פה על Create. הוא שואל אותי שם של קובץ, שימו לב, הוא פותח את התיקיית אסט של הפרויקט, אני אצור תיקייה חדשה, Animations, אני אפתח אותה ואני אקרא לזה איידל. מה שעכשיו אני הולך לעשות זה, אני הולך לבדוק פה איזה פריימים הם של האנימציית איידל עד לכאן, מ-0 עד 7. אתם הולכים ללמוד גם תכנות בקרוב, אז תתרגלו להתחיל לספור מ-0. ואני גורר את הפריימים האלה לתוך החלון של האנימיישן. ל-dope sheet. יש לי פה גם curves, לא מעניין אותנו כרגע. ומה שאנחנו רואים שבאנימיישן יש לנו, למה הוא עושה בעצם אנימציה? הוא עושה אנימציה לספרייט. אני קצת יותר אתמקד, שנוכל לראות. עכשיו, יש לנו פה גם עוד דבר חשוב שזה ה-samples, שזה בעצם כמה פריימים בשנייה. אם נריץ את זה על 60 זה יהיה קצת מטורף. אנחנו נשנה את זה ל-12. והנה יש לנו idle animation, כאשר גם פה הכפתורים חשובים. בעצם לפני זה אני אסביר שיש לנו באנימיישן מה שנקרא keyframes, שבעצם אני יכול להגדיר ערכים מסוימים בתוך ה-keyframes, ואז Unity או כל תוכנת אנימציה אחרת שלא נשתמש בה, היא תחשב לנו מה קורה, היא תחשב לנו לבד מה קורה בין ה-keyframes. אנחנו גם יכולים לעשות אנימציה לעוד הרבה דברים. בעצם ברגע ש פה אנחנו נראה, אם נפתח פה על Add Property, יש לנו פה כרגע את הדברים שאנחנו יכולים לעשות להם אנימציה. אנחנו יכולים לעשות אנימציה לטרנספורם, לפוזישן, לרוטיישן וכן הלאה, לספרייט רנדרר. אני יכול לעשות אנימציה לקולור וכן הלאה. לא רלוונטי כל כך כרגע. כרגע אנחנו נשאר עם הספרייט. ובעצם עשיתי save, control s, אז
התחלתי, בעצם דיברתי פה על הכפתורים, אז בעצם הכפתורים האלה מנווטים לי בין הקי-פריימס. אם סתם נבחר פה למשל וננסה לשנות ערך, אז זה לא כל כך יעבוד. צריך להתרגל לעבוד עם החלון של האנימיישן. כדאי מאוד להתרגל לנווט פה עם הקי-פריימס.